שלום, קוראים לי איתי טירן. קוראים לי יבגניה דודינה. קוראים לי מוני מושונוב. קוראים לי שרה פון שוורצה. אני רסן עבאס. קוראים לי אלון אופיר. קוראים לי עדית טפרסון. אני שמעון כהן. קוראים לי אודי בן משה. קוראים לי דליה שימקו. תיאטרון החאן בירושלים החליט לארח את ההצגה רייצ'ל קורי. סגן ראש עיריית ירושלים דוד אדרי מנסה לעצור את ההקצבות העירוניות של עיריית ירושלים לתיאטרון החאן, וזה מפני שתיאטרון החאן החליט לארח את ההצגה קוראים לי רייצ'ל קורי. אני חושב שזו טעות גדולה מאוד לסתום פיות לאנשים בתיאטרון המקסים הזה. פוליטיקאים מושחתים שסותמים פיות. טוב, זו בשורה מאוד תמוהה ומוזרה. מישהו מעיריית ירושלים הוציא כרטיס אדום לתיאטרון. אין שום הצדקה לעשות כזה דבר. לפני שאנחנו נגד, אולי תבואו לראות. צריך לבוא לתיאטרון החאן ולראות את ההצגה הזאת. אין ברירה, אחרת לא תהיה פה דמוקרטיה. אני קורא לכולכם לבוא כאות הזדהות, לראות את ההצגה הזאת, להראות נוכחות. ואני מזמינה אתכם לבוא לירושלים, לרכוש כרטיס. אני קוראת לכולם לבוא לירושלים ולרכוש כרטיס להצגה מצוינת שנקראת קוראים לי רייצ'ל קורי. תבואו בהמוניכם. אני קורא לכולם לרכוש כרטיס כמוני ולבוא לירושלים לראות את ההצגה קוראים לי רייצ'ל קורי ולהצביע בעד חופש הביטוי של כולנו. הדמוקרטיה בישראל תנצח.